אז מה קורה חברים? כאן אני בעוד סרטון חדש, למרות שזה הסרטון הראשון שלי, אבל יהיה שיהיה. אז יש כאן את דרגו בשרת, זה סיטי לוט. ברוכים הבאים, זה סדרה חדשה שנוצרה בערוץ. כאילו לא רק בערוץ הזה, אלא גם בעוד ערוצים, ומהקישור של הערוץ של סיטי לוט בתיאור, אתם מוזמנים לראות. וה-IP ממש כאן, אז אתם יכולים להיכנס לשרת אם יש לכם מיינקראפט והוא לא פרוץ. ואם אתם רוצים, כאילו בלי המספרים ושתי הנקודות, אז בואו אני אעשה לכם סיור. זה מועדון של כל הראשים של האנשים בשרת. אז כן, זה זה מוריאל, היא גם מישהי בשרת שהצטרפה לו מזמן. היא לא באמת בשרת, היא סתם מישהי. לא יודע למה כתבתי את השם שלה, היא אפילו, כאילו לא אני כתבתי, אבל כן. זה אני צריך לעדכן את זה מתישהו, כי זה לא הסקין שלי כבר. זה נופר, היא בשרת בנאית ממש טובה. זה דרגו, הוא המלך של השרת, הוא גם מי שיצר את השרת. זה מישהו זר שפרש לפני לא הרבה זמן. כן, זה די מוזר. יואב, מה אתה עושה? אני פה. פשוט אומר לו שאני פה. כן, זה די מוזר. זה חנות הראשים של הסניפרים, הכל פה בחינם. כן, אפילו כתוב חינם, כל זה חינם. וזה החווה של דרגו. כן, אתם יכולים לראות את זה. אני לא יודע מה זה, אני מקווה שיכתבו שלט או משהו כזה. בואו נראה למעלה. אני לא, באמת שאני לא יודע מה זה, אבל זה נראה לי כמו כניסה דווקא. מעניין אם זה באמת כניסה. שום דבר לא קרה פה. אאוץ'. אז לא, זה אנחנו כבר ראינו. זה הבניין של דרגו, כן, אתם יכולים לראות. וולף דרגו עסקים. פה זה זה כאילו למטה וזה למעלה, נראה לי. בואו נראה את המשרד של תומר, אני מקווה שאני לא אפריע לו. אוקיי, אז זה המשרד של דרגו. בואו אני אראה לכם אפילו את הבניין שלי, ואני משדר חדשות פה, אז כאילו למה לא? זה הפסל שלו. רגע, הנה, זה הפסל שלו. זה אני. הפסל שלי, סתם, אין פסל שלי, אז בסה. זה החנות בלוקים של דרגו. וכן, אפשר להיכנס, אפשר להתארח, אני מציע לכם להיכנס לחנות. למרות שדרגו די וילגן פה. אני גונב! סתם. אני מחזיר לזה. זה הכל, אתם יכולים לראות שאני שרדתי וזה. אפילו השגתי כלשון, היה לי זמן. תומר, כי הוא חבר טוב, הוא הביא לי את הקישור של נאמנות 3, אז אני חישבתי את זה בפינת כישופים. כן, אני מניח.
פה זה הלוח הקהילה. פה לא היה כתוב כלום, בגלל שבאמת לא קורה פה כלום. תיבת תרומות. לא, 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 לא. לא, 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 אני לא לוקח את זה, לא. לא קרה פה כלום. אז כן, זה הפסל שלו. זה הארמון שלו, כי הוא המלך פה, אם אתם לא ידעתם. זה הסמל שלו, אני מניח. זה אמיתי. הארמון של אולף דרגו, כמובן. פה זה לא שומרים, וזה כמובן שכרגע אין שומרים, זה שמוליק, וזה קרבלס. פינת כישופים, כמו שאמרנו קודם. אפילו יש פה שלט של חנות דרגו. וכמובן, כמו שאמרנו, זה ארמון של דרגו, של אולף דרגו. וזה חנות ראשים של סניפרים. אם אתם רוצים ויש לכם מיינקראפט, אם אתם רוצים להצטרף לשרת, אז אתם יכולים. זה אפילו בית שיש להם קירה אם אתם מעוניינים. זה עולה 23 דיימונדס. לא, 23 איירון, טעות שלי. זה הבית של נופר. זה עולם המסיבות. אוי לא. תומר, אוי לא. אז כן, לדרגו קוראים, כמובן, קוראים לו תומר, לי קוראים יואב, רק שבערוץ קוראים לי סלואוקיי, ולא קוראים דרגו. לא, כאילו, במציאות קוראים לו, זה, כאילו קוראים לו, במציאות קוראים לו תומר, ולי קוראים יואב, ובמיינקראפט, וכן, השם השני שלי ושל תומר זה דרגו ושלי זה סלואוקיי. זה אולם המסיבות, אני אפילו אראה לכם את הבפנים. זה מסיבה, כולם מוזמנים כל הזמן. פתוח חינם בערב במציאות. כן, אם אתם תיכנסו לשרת, ואתם תיכנסו לשרת דווקא בערב, אז בואו לפה. אם שרת תהיה פתוח, כמובן. וזה, האמת שאני לא יודע מה זה. זה נראה לי די מוזר. אוי לא, דרגו מת. עוד פעם. שאל אותו איפה אתה. תגידו לי איזה חליפה, כאילו איזה בגל עושים בפרק הבא. ביינין. בבניין. כן, יש לו קטע כזה שכל זמן יש לו, כאילו, כל הזמן יש לו שביעות חטיב. הנה הוא. הנה. טוב לו. היי. לא, חכה. חכה. אז זה הים.
אוי שיט. אז כן, זה הסרטון היום, מקווה שאהבתם. זה פורטל שפשוט הזדמן, מן הסתם. כאילו פורטלים מזדמנים במיינקראפט. זה הסרטון היום, מקווה שאהבתם. ולמי שלא יודע, כתוב פי באנגלית בגלל שזה פארטי. מה אני שמעתי עכשיו? אני לא יודע. אוקיי, אז זה פי, למי שלא יודע, זה פי, זה כזה סימן של פארטי, וזה כאילו אולם כזה של מסיבות, ופארטי זה מסיבה באנגלית, למי שלא יודע, מי שלא יודע אנגלית כמובן, ומקווה שאהבתם את הסרטון. תנו לייק וסאב. מקווה שאהבתם את הסרטון, כן, אמרתי את זה פעמיים, אתם לא חולמים. אז מקווה שאהבתם את הסרטון. אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, ויאללה, ביי.